זכות השיבה היא חלק מכל פתרון. אין פתרון בלי הכרה בזכות השיבה. לא יכול להיות פתרון. וזכות השיבה היא זכות אוניברסלית והיא לכולם. והרעיון שלנו מדבר על כך שבעצם כל פלסטיני יהיה זכאי לחזור ולהיות אזרח פלסטיני של מדינת פלסטין. אבל ברגע שהוא יהיה אזרח של מדינת פלסטין, יהיה לו את החופש לנוע, ובהדרגה, פה אנחנו מדברים על איזשהו תהליך הדרגתי כדי שלא תהיה הצפה, אבל בהדרגה, לגור בכל מקום שהוא חפץ בו בין הירדן לים. אולי תהיה איזו אפשרות להקים גם מחדש חלק מהכפרים שנהרסו, אבל הרעיון המרכזי הוא יהיה אזרח פלסטיני שחי במדינת ישראל כתושב ישראלי. יהיה לו זכויות תושב בישראל ואזרחות פלסטינית. הוא יצביע לפרלמנט הפלסטיני, ובכך לא יערער את האיזון הדמוגרפי בפרלמנט הישראלי, אבל יענה מכל הזכויות שנהנים מהם תושב, שזה כמעט כל הזכויות, הזכות לאוניברסיטה, הזכות לבריאות, הזכות, כל דבר כמעט, למעט הזכות לבחור. זה דבר שבעצם עובד במידה רבה באירופה, וזה הדבר שאנחנו רוצים לעשות. באירופה יש מה שנקרא הסכם שנגן, שמאפשר לכל אזרח אירופאי, זה חלק מזכויות היסוד של אזרח אירופאי, לנוע ולגור היכן שהוא רוצה. אין שום מגבלה, אין קשר בין האזרחות שלך לבין המקום שבו אתה גר. אתה בוחר את המקום שאתה גר על פי הרצונות שלך. ואתה לא חייב, ברגע שאתה עובר למדינה אחרת, לקבל את האזרחות שלה. אין קשר בין הדברים. אנחנו הרי מדברים על כך שאותם זכויות יהיו גם ליהודים לגור בגדה המערבית. אנחנו גם לא רוצים הצפה לכיוון השני. אנחנו מדברים על שלבים. אבל בגדול, זה לא פתרון מלא של זכות השיבה. זה לא חזרה לבית. זה לא המפתח, לחזור עם המפתח ולקבל חזרה את הבית. אבל זה כן חזרה למרחב שממנו אתה או הוריך או הסבים שלך נאלצו לעזוב, גורשו, לא משנה כרגע איך. זה כן חזרה למרחב הזה ובזכות, לא כטובה של ממשלת ישראל, אלא בזכות. אם מחר מוצא ישראל מציעה נסיגה מלאה לגבולות הרביעי ביוני 67 או פחות או יותר, והקמת מדינה פלסטינית עצמאית ושבירתה מזרח ירושלים, ייתכן שאפשר לעשות את זה בלי זכות שיבה בשלב הראשון, אבל זה בעיה שתישאר תלויה באוויר ותעיב על כל פתרון. זאת אומרת, היא תעשה את הפתרון לפתרון לא יציב. זאת תהיה, כמו שהפרטנר הפלסטיני שלי אומר, אוני אל-משני, זאת תהיה הודנה בין שתי מלחמות. זאת תהיה הפסקת אש בין שתי מלחמות. פתרון שלא יתמודד בכבוד ולעומק עם שאלת 48 ושאלת הפליטות, הוא יהיה פתרון זמני, הוא יהיה פתרון לא יציב, והוא לא יוכל להיות בסיס לפיוס אמיתי בין העמים, כי בלי פיוס לא יהיה פה שלום. הרעיון של שתי מדינות מולדת אחת הוא מספיק מרחיק לכת כדי שאני חושב שבשלב מסוים להמיס על הפתרון כל כך הרבה דברים כמו חזרה של העקורים הפנימיים לכפרים שלהם. אני חושב שזה עומס טיפה מוגזם. קודם כל בוא נסיים את הכיבוש, בוא נגיע למצב שאין כיבוש, בוא נגיע למצב של הפלסטינים לזכות תנועה, חופש תנועה וכו' וכו'. אבל אני כן חושב שבתוך עתיד של פיוס, ולכן חשוב כל כך הסדר כזה שמתעסק עם פיוס, בתוך הסדר של פיוס אני בהחלט חושב שעתיד של פיוס יביא למצב שבו הקמתה מחדש של כפרים שהיום עומדים ריקים בעצם ואין עליהם שום דבר, הקמה מחדש של כפרים לא תראה בעיני הישראלים, בעיני הציבור היהודי, איום כזה גדול, כי אם בכל מקרה המרחב יהיה פתוח, ופלסטינים ינוע פה באופן חופשי, וגם יהודים ינוע באופן חופשי בגדה המערבית, אני חושב שהאיום הזה, הנורא, של בו, שבניית כפר מחדש, היא איזושהי תחילת סופה של מדינת ישראל, כבר לא יהיה. ולכן אני חושב שהדרך לבנייה מחדש של כפרים תתאפשר, אבל אני לא חושב לשים את זה כבר בשלב הראשון. אני חושב שזה טיפה לדרוש יותר מדי מהסכם שקודם כל מטרתו, צריך לזכור איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים במצב שבו יש 4 מיליון אנשים תחת כיבוש. את זה אנחנו צריכים לסיים כמה שיותר מהר.
חשוב לשאול את השאלה לא רק האם יש אפשרות לממש את זכות השיבה בפועל, אלא על פי איזה עקרונות אנחנו מקבלים או דוחים את זכות השיבה. העמדה הישראלית היא מאוד מבולבלת לגבי חוסר הנכונות לקבל את זכות השיבה. מצד אחד היא אידיאולוגית, היא אומרת זו מדינת היהודים ורק ליהודים יש זכות לקבל פה אזרחות אם הם לא גרים פה. מצד שני היא אומרת מבחינה טכנית אין לנו אפשרות לכלול עוד מיליון אנשים, אבל כמובן אם תגיד להם שמיליון וחצי יהודים רוצים לבוא מארצות הברית אז פתאום יהיה מקום ויהיו אמצעים. לכן אני חושב שהעמדה החשובה היא העמדה שאומרת שזכות השיבה היא קודם כל זכות פרטית של כל פליט לשוב, היא זכות שמעוגנת בחוק הבינלאומי, מעוגנת בהחלטות האום, אחרי שנדע גם כמה אנשים רוצים לבוא, ואז גם נוכל לדעת איך לעשות את זה. אין טעם לדבר עכשיו על כמה יבואו ואיך יעשו את זה לפני ההכרות העקרוניות האלה בזכויות. יש תוכנית מאוד מעניינת של גיאוגרף פלסטיני בשם סלמן אבו סיטה, שמראה בדיוק איפה מרבית הפליטים יכולים להתיישב בארץ מבלי להזיז אף אחד, ויחד עם זאת להיות מאוד קרובים אפילו למקומות שמהם הם גורשו. בהחלט, המוח האנושי והיכולת האנושית יכולה ליצור תוכנית של קליטה, של בניית חברה משותפת של הפליטים והאנשים הקיימים. הרצון צריך להיות אידיאולוגיה, הבעיה היא לא כלכלית ולא חומרית. זכות השיבה מפחידה את הציבור היהודי, ואני חושב שבאמת צריך להתייחס לפחד הזה. אני חושב שחלק מהפלסטינים שתומכים בזכות השיבה היום מבינים את זה, לכן הם עובדים עם זוכרות כדי להסביר ששיבה פירושה לא לעקור מישהו מבתיהם. אבל צריך להבין שהחששות האלה מועצמים על ידי האינדוקטרינציה הישראלית. לכן זה פעולה חינוכית, פעולה אידיאולוגית, גם כן שצריכה להפחית את הפחד, גם צריכה להסביר שיש את האפשרות לעשות את זה, וגם צריכה איכשהו לאפשר, וזה נורא קשה היום להגיד לישראלים, שהאלטרנטיבה תהיה יותר טובה ממה שקיים היום. לכן זה לא יקרה לפני שהישראלים ירגישו שהם מצורעים בכל העולם, ולפני שהם ירגישו שאין להם אלטרנטיבות אחרות. יש כמה פרויקטים בציבור הפלסטיני הישראלי, ששחזור הכפרים הפלסטינים שנהרסו ב-1948, ובניית מודלים של הכפרים האלה, איך הם יראו אם הם ייבנו מחדש. אני רוצה לומר משהו על הפרויקטים האלה. אני חושב שהם משהו שאנטוניו גרמשי הגדיר כמאבק תרבותי. לפעמים כשאתה לא יכול לנהל, מאבק פוליטי, בגלל מאזן הכוחות, אתה מנהל מאבק תרבותי. אבל אני חושב שהמאבק התרבותי מלמד אותנו לאן ילך בעתיד המאבק הפוליטי. זאת אומרת, אני לא רואה בזה רק פרויקט של בניית מודל של הכפר הפלסטיני כיצד הוא ייראה אם נחזור אליו. אני רואה בזה גם שינוי סדר היום הפלסטיני על ידי הצעירים הפלסטינים בשטחים, בישראל ומחוץ לזה, שיחזירו את זכות השיבה ואת כל מה שקרה ב-48 למרכז התביעות הפלסטיניות. אני חושב שהרשות הפלסטינית לא עוסקת בכלל בזכות השיבה. אני חושב שהיא עוסקת בניסיון לפתור את המצב בגדה המערבית ובעזה. אני חושב שכל מי שהוא לא חלק, חלק מהמנהיגות הפלסטינית, אבל לא חלק מהרשות, עוסק מאוד בזכות השיבה. דוגמה טובה מאוד זה הציבור הפלסטיני בישראל, שהאירוע הכי קונצנזואלי שלו זה מסירת הנכבה, תהלוכת הנכבה, היא מאוד מאוד יש מודעות מאוד גדולה. הפליטים הפנימיים בישראל זוכים לתמיכה מקיר לקיר בציבוריות הפלסטינית. צריך לזכור שהעם הפלסטיני נמצא גם במחנות פליטים וקהילות גלותיות, ושם התמיכה בנושא זכות השיבה הוא עצום. יש גם עניין דורי מאוד מעניין, הצעירים מאוד תומכים בזכות השיבה, הסקנים קצת עייפים, הם מוכנים לוותר עליה אם זה יסיים את הכיבוש. כך שיש גם דיונים פנימיים. אני חושב שעדיין לא נולד ולא ייוולד המנהיג הפלסטיני שבאמת יוותר על זכות השיבה. כל העניין הזה שהערבים מגשימים במרכאות ובלי מרכאות את זכות השיבה וחוזרים לרכושם, נראה לי דבר פנטסטי ודבר שהוא הדבר מבחינה ישראלית הכי מפחיד. תגיד לישראלי, מה הכי מפחיד אותם? זכות השיבה, שפתאום מיליוני ערבים יבואו לגור בחזרה בקטמון ובחיפה ובלוד וברמלה. העניין של זכות השיבה אז הוא עוד בער מאוד בכל הדור הראשון שחיו, בכל הדור הראשון של ערבים, שהם בעצמם חוו על בשרם את הקירה מהשורש. אז עוד בער בעצמות. היום אנחנו מדברים, עכשיו שאנחנו מורחים את הרעיון הזה, זה אחרי זה 70 שנה,
אז לא נשאר כמעט אף אחד מהדור ההוא שזוכרים. היו ילדים קטנים אז שזוכרים, והיום אנחנו מדברים עם מנינים שלהם, או אפילו דור חמישי. אז היום העניין הזה פחות בוער, אבל זה נשאר בקונסנזוס הישראלי בתור, הייתי אומר, אקסיומה, בתור הנחה, בתור קונסנזוס גדול. אי אפשר לאפשר לחזור. כי אם היום הם 20%, הם מאפשרים אפילו קצת לחזור, הם הופכים ל-30-40%, שזה הופך את המדינה למדינה דו-לאומית. אני יודע שזכות השיבה זה הדבר הכי, איך אמרנו, הכי כואב בתודעה הישראלית. כי שינו את הכל, שינו את השמות, את המפה, ואת המתעלמים לחלוטין מזה שגרו שם ערבים בכל המקומות האלה, כל 400 היישובים, מנסים למחוק כל זכר שלהם. ואין לי, קשה תוכל לבוא בטענות, כי התחילו לעשות את זה ב-49, ומי שעשה את זה, זהו אנשים שאיבדו את כל רכושם, וכל אלה ששרדו את אושוויץ, וחזרו ובצעו, וזה המקום היחידי שבאו, די משפחה שלי שבאו ליפו, אני זוכר שממש עם כתובות של אושוויץ על היד. אז זה לא היה זה, זה לא היה להם איפה לגור, ונכנסו לשם וכבר היה. היום יש רק אפשרות אחת להסדר, אני חושב. שני הצדדים צריכים לוותר על דבר מאוד מהותי, אנחנו והפלסטינים. הפלסטינים צריכים לוותר על זכות השיבה, ואנחנו צריכים לוותר על כל מה שמעבר לכפר הירוק, כולל מזרח ירושלים, או בעיקר בראש ובראשונה מזרח ירושלים. אנחנו לא יכולים לעשות את זה, הפלסטינים לא יכולים לעשות את זה, ולכן אין הסדר. כשאתה מסתכל ומקשיב לחדשות, אתה רואה שאנשים לא מפחדים מחופש מצפון, אנשים מפחדים מחופש הביטוי. זאת אומרת, תאמין במה שאתה מאמין, אל תגיד את זה. אל תשתתף, אל תשתף, תימנע, תימנעי. לא טוב לדבר, לא טוב לעמוד. אם את רוצה להאמין, תאמיני. אל תעשי, אל תדברי. והנושא שלנו היום הוא למעשה מי מפחד מחופש מצפון, או מי מפחד מהחופש לדבר על הערכים שמביאים אותה או אותו לעשות מה שאותו אדם עושה. זמן קצר אחרי המהפך של 77, שמעתי את אבא אבן עונה למישהו בממשלה. אני כבר לא זוכר מי זה היה, יכול להיות שזה היה בגין בעצמו. והוא אומר בעברית השקספירית שלו, כי ההוא בממשלה, אולי בגין בעצמו, זעק באיזה מקום שמצפונו נקי. הוא כנראה עשה כמה דברים שלא בדיוק יעשו, אבל מצפונו היה נקי, ואבא אבן ענה, כל דבר שאין משתמשים בו נותר בניקיונו. וזה בדיוק, אני זוכר את זה כמו היום, זה בדיוק זה. והחברה האלה השתמשו במצפונם, אז אולי מצפונם כבר לא כל כך נקי.
אנחנו לא מדבר על הכיבוש, כי מה עושה הכיבוש לחברה שלנו? אנחנו אומרים את זה 30-40 שנה כבר, וקשה מאוד לחדש אחרי כל מה שאמרנו, משום שבסך הכל אמרנו דברים נכונים, כבר לפני עשרות שנים. לפני עשרות שנים אמרנו שהחברה הזאת תירקב בסופו של דבר במציאות הזאת שהיא יוצרת אותה במו ידיה. אני אישית מתביישת בזה שצבא הגנה לישראל לא יכול להכיל סרבני מצפון. הכיבוש הוא מצב בלתי נסבל, והוא גורם לאנשים צעירים להגיע למצבים שהם לא יכולים להיות שלמים עם המדינה שלהם. הפשע הגדול ביותר זה הפשע של ההתנחלות, שזה מפעל נפשע שהגיע הזמן לעצור אותו. אבל יחד עם כל זה, אני, ובאמת אני יכולה לדבר עכשיו באמת לא בצורה לא אקדמית ולא מקצועית, כמו שאני אומרת, זה לא המקצוע שלי, אני אגיד לכם אישית, עם כל זה, אני אישית, אין לי מדינה אחרת. אני חייבת להמשיך להאמין בתהליך הדמוקרטי במדינת ישראל, למרות שהוא חל רק על חלק מהאוכלוסייה, שזה מצב בהחלט בעייתי. ולכן אני אישית לא יכולה להמליץ לאנשים לסרב. אני, האמת, אני חושבת שחשוב שאנשים המצפוניים והעקרוניים והטובים האלה שראינו אותם בסרף, לא, שאנשים האלה, לטעמי, לי אישית אין לי מה להציע להם, אלא לנסות להמשיך להאמין בדרך שלהם להשפיע על מה שקורה במדינת ישראל בכלים הדמוקרטיים שיש לנו, וגם להשפיע בתוך הצבא, מפני שכשנמצאים אנשים ערכיים ומצפונים בתוך הצבא, קצת זה ייראה אחרת, אבל בכל אופן, אין לי סיבה כרגע להתייאש מהדמוקרטיה הישראלית עד כדי כך שנשבור את הכלים, כי סרבנות זה לשבור את הכלים, זה דבר שאני מעריכה אותו, אבל אני אישית, אני שירתתי בצה"ל, אני את הבן שלי שלחתי לשרת בצה"ל, והדבר שבעיניי הוא מאוד חשוב, זה העניין שאם המצפון שלי גורם לי לסרב, זה אומר שאני רואה שכל אדם מצפוני סביבי צריך לסרב גם. זאת אומרת, זה בהחלט לא ייתכן שאנחנו נגיד, טוב, אנחנו מסרבים, אבל שאחרים ישרתו, כי הם פחות מצפוניים או פחות מוסריים. אם אנחנו מצפוניים ומוסריים ואנחנו לא משרתים, אנחנו צריכים להציע לכל אדם אחר לא לעשות את זה, לא לשרת ולא לא להשתתף בדמוקרטיה הישראלית כמו שהיא, כל החוסר שלמות שלה. וזה אומר שאנחנו בהחלט אומרים או שכל האחרים הם לא מוסריים, רק אנחנו מוסריים, וזה אני חושבת שאנחנו לא רוצים להגיד, או שאנחנו אומרים, אוקיי, אז אנחנו צריכים לוותר על הצבא, אף אחד לא ישרת, ולכן, כן, אבל לגבי החלטתו של כל אדם, אם הוא לא משרת, הוא צריך להבין שאף אחד אחר לא ישרת, ואז אנחנו נהיה אחראים לזה ש... זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים לחיות במזרח התיכון בלי צבא, אני לא חושבת ככה. כשיש דיכוי ויש אי צדק ויש כיבוש, אי אפשר לטהר את השרץ, וגם לא צריך. בוודאי זה לא תפקידם של 200 וכמה האנשים שיושבים כאן באולם, וגם החברים והחברות שיושבות כאן לצדנו. ואני מסרב לקחת חלק בתיאור הזה. אני חושב שאנחנו צריכים לעודד את הסרבנים בידיעה מראש שהם יהיו מעטים. הם יהיו 3, 5, 10. צה"ל לא ייפול ולא יתמוטט ולא יקרה שום דבר, כי הפנטזיה או החלום הרטוב של מישהו או מישהי, אם יש כאן בכלל,
שחס וחלילה בגלל 15 בנים זאת תהיה מגפה מדבקת ומחר בבוקר נקום ונמצא את עצמנו עם 500 אלף סרבנים. אורווה פרח, מה פתאום? טוב, אז באמת הבחירה שלי לסרב היא בבסיסה הייתה דבר מאוד מאוד אישי שלי. חשבתי על זה המון לפני שהיה לי אומץ לדבר על זה בכלל עם אנשים מסביבי, עם חברים שלי. ובינתיים הלכתי למיונים ולצווים כי מה שנקרא לא רציתי לסגור לעצמי דלתות. ואני חושבת שלאורך כל התקופה הזאת של התיכון וההתלבטות וההליכה למיונים, ממש קיוויתי להשתכנע, קיוויתי שאני אצליח לשכנע את עצמי שאפשר לנתק בין לשרת לבין מה שאני מרגישה, שאני אגיד לעצמי, התחושת בטן הזאת שאומרת לי לסרב, אני יכולה להתגבר עליה. אז החלטתי באמת לא להתגייס, וידעתי שהוועדות מצפון משחררות, כמו שאמרו, רק פציפיסטים טהורים, ואני בכלל לא מגדירה את עצמי כפציפיסטית. אז, ולא רציתי בכל מקרה לא ללכת לקבן, לא להתאים את עצמי לעקוביות שהצבא מציע לנו כדי להשתחרר. אז הגעתי לכלא, ואחרי כמה קליות בחרתי כן להגיש בקשה לראות ועדת מצפון, מתוך החלטה שאולי אני כן אצליח לשכנע את הוועדה שהבחירה שלי היא אכן מצפונית. זו הסיבה שבגללה אני מסרבת להתגייס, אין לי שום מניעים מוסתרים. ולמרות שכל פעם שנשפטתי על סירוב אמרתי אני מסרבת להתגייס כי צו מצפוני לא מאפשר לי להתגייס, אמרתי את זה בעיקר בשביל הפרוטוקול, וזה המחשבה היחידה בערך שהייתה לי על המילה מצפון. וכשהייתי צריכה לפגוש את הוועדה אז פתאום הייתי צריכה לשאול את עצמי, אוקיי, מה זה מצפון? והייתי צריכה לדבר על זה בוועדה. המצפון זה אותו חלק באדם שמכריע בשאלות של מוסר. ואז הייתי צריכה להתכונן לדבר המון מאוד על עצמי ועל המצפון שלי ואני. וממש הרגשתי שאני צריכה להתייחס למצפון כעוד איזה איבר חדש בגוף שלי, הוא זה שמנחה אותי, לא הלב, לא המוח, זה המצפון, והוא גובר עליי והוא מחליט בשבילי, וזה מה ש... כאילו, זה השיח שניסיתי ליצור. כשהתעסקתי בזה, אז קצת השתנתה לי הנקודת מבט, כי אולי המצפון אולי הוא באמת זה שגרם לי לסרב, אבל אני... זה לא אותו מצפון שהייתי צריכה להציג מול הוועדה, וזה גם אולי לא אותו מצפון שהרבה פה מגדירים, כי לדעתי המצפון הזה הוא לא אישי שלי. אני רואה המצפון כדבר אוניברסלי, כן, המצפון הוא אולי מדבר על מוסר וערכים, אבל זה לא סולם ערכים שהוא אישי אך ורק לי, אלא סולם ערכים חברתי שעל פי, על פיו אני רוצה שהחברה שלי תהיה, לא רק משהו שאני רוצה לעשות או לא רוצה לעשות. אנחנו צבא עדיין צריכים, לצערנו הגדול, אנחנו לא הגענו למצב שבו אנחנו יכולים לוותר על הצבא. אנחנו צריכים אותו. מצד שני, הצבא הזה הוא בשירות ההתנחלות. הוא משרת את המתנחלים, הוא לא משרת את הביטחון בשטחים. איש לא צריך אותו בשטחים, אלא כדי לדכא את האוכלוסייה הזאת שיש לה את אותן הזכויות שיש לנו לחירות, לעצמאות, שראויה לכל אותם הדברים היפים והטובים שמתלווים לשלטון עצמי ושאנחנו לוקחים לעצמנו. הצבא בשירות ההתנחלות זה הצבא שבו הצעירים האלה טובים, באמת חבר'ה נהדרים שראינו אותם, והילדה שיושבת פה, אם מותר לי לומר על ידי, כל החבר'ה האלה, הם מסרבים לשרת בצבא הזה. הם לא מסרבים לשרת בצבא שממלא את הפונקציה שלשמה הוא נוצר, כפי שהוא נקרא, צבא הגנה. גם כשצבא ההגנה צריך לדקות בפעילות התקפית כדי לממש את הפונקציה של ההגנה, אבל באופן בסיסי זה הפונקציה של הגנה על המדינה. זאת הבעיה של שתי הפנים האלה, פני ינוס האלה,
זה מה שעושה את הדבר הזה לטרגי כל כך, לקשה כל כך. כי החבר'ה האלה שסירבו, שמסרבים, שהסרט הוא עליהם, החבר'ה האלה מסרבים להיות שותפים למעשה העוול של הכיבוש. הם לא מסרבים להיות, למלא את תפקידם כחיילים בשירות החברה הזאת, שהמדינה היא זרוע הביצוע שלה, והצבא הוא זרוע הביצוע, צבא הוא זרוע של המדינה. זאת הבעיה המצפונית, הבעיה המצפונית האמיתית.